מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים בגנב מכוניות מספר 3. גנב מכוניות מספר 3, 1, 2, 3. איפה הנשקים שלי? למה אני אחר? אין לי כדורים? אין לי כדורים בשיט. מה, את רציני? למה אין לי כדורים? האוטו פה לפחות? שגם זה לא פה. או, אותו פה לפחות. כבר משהו. כבר משהו. בקיצור, מה יש לי פה לעשות? מפה. זה. מפה. יש לי פה את T לעשות, ויש לי פה את J לעשות. בוא נלך קודם כל ל-T. T זה... מה זה T? J זה המחסן הזה, ו-T זה... זה T זה הבחור החדש שיש לו... הוא נלחם נגד החבר'ה האלה שיש להם כל מיני מכבסות. בוא נלך לג'יי, אופה, איזה אוטו מאפנה. בוא נלך לג'יי זריז, בוא נעשה שם את המשימות איתו. עוד מעט גם נפתח הגשר, נראה לי עוד מעט יהיה מצב שהם יסלחו לסדר את הגשר הזה, וככה אני יכול לעבור גם לצד השני, אבל נראה לי שיש עוד זמן לזה. בינתיים אני נוסע לפה, בינתיים נוסעים לג'יי, בקיצור אני צריך גם תחמושת דחוף. בדחיפות יש לי שתי כדורים. צריך ללכת גם להיכנס לבחוץ כזה של הנשקים, לראות אם אני יכול לקנות ממנו איזה כמה נשקים או משהו, דברים כאלה. כי כסף יש לי כבר בערימות. כסף יש לי כבר בערימות, אין לי בעיה עם הכסף. הנה השוטר. משטרה, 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 בזהירות. בוא נראה מה יש לך להגיד. בוא נראה מה יש לך להגיד. What a ride she's gonna be, huh? מה קורה? All right. Listen, get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before 5 o'clock, not a minute after. להביא אותם לבנק ב-5, לא לפניכם. הם הולכים לשדוד בנק ואני צריך להסיע אותם. נו. יותר טוב מזה? יותר טוב מזה יש? לא? אין יותר טוב מזה. יותר טוב מזה פשוט אין. נו תראה, גם לא יודעים לנסוע פה, יש פה בעיה עם האנשים, אני אומר לך, יש פה אנשים מה זה מפגרים, הם לא יודעים פשוט לנסוע בכבישים. תראה, אוכלים באמצע הכביש, הולכים מסתובבים באמצע הכביש, מה זה? נו באמת, נו אתה רואה, בגלל חמורים כאלה דרסתי עכשיו בן אדם. איפה אתם? אופ. צריך אוטו עם 4 מושבים בטח, נכון? זוז, צריך אוטו עם 4 מושבים, לך תחפש עכשיו אוטו עם 4 מושבים, ניקח את המונית? ניקח את המונית, מה יש לעשות? חכה. תביא את הרכב, יש לי משימה לעשות, מה אני אעשה? יאללה, צאו. נהג מונית. הכי לא חשוד שיש. תביא אותי לבנק, אין בעיה, אני מביא אותך לבנק שתי דקות, רק תעשו את זה זריז ובלי כל האזעקות האלה, שלא יהיה אזעקות, שלא יהיה בלאגן, שהמשטרה לא תבוא אחרינו, אתה מבין? אנחנו נהגי מוניות, כולה אני רוצה להציע אתכם מנקודה א' לנקודה ב' ולקבל את הכסף שלי וזהו, ללכת הביתה, לאישה, לנוח. שלא תעשו פופה שלה. זוזו. איפה הבנק המזיון הזה? זה הבנק. יאללה, תצאו צ'יק צ'ק זריז, נעשה איזה חנק ויפה. בלי עיריות. בלי עיריות אמרתי לכם, מטומטמים. תראה, הם יורים שם. קיל, ואיפה הכסף? יופי, כן, בטח. משטרה כמה? 3, וואו. מהר, תתחמק מהר. מה אתה צריך לזה? עזוב אותי. טוב שאין מכוניות. מסוק, שלחו מסוק. צריך להיכנס דחוף למטומטם. צריך להיכנס דחוף לדבר הזה שצובר.
עזוב אותי. או, איזה בעייתי. אי אפשר עם המשטרה. אפשר. איזה מפגרים, אבל הם רואים אותך נכנסים נכנס למחסן הזה, האוטו נצבע והכל בסדר. נו, איפה אתה נוסע? איפה אתה נוסע? עכשיו אתה יודע אם אתה פוגע בו, עוד פעם בא המשטרה. יופי, זרי זה. וואלה, משימה באמת זרזה. צריך עכשיו להסתובב. טוב, בוא נלך מפה, מה לעשות? אוי אוי אוי. נצריך גם נשק דחוף. צריך נשק דחוף גם. יש לי רק שתי כדורים לאקדח והמצב לא טוב. איך הוא נוסע? או, הם שגעים אותי לפעמים, האנשים פה פשוט שגעים אותי. יאללה, צאו. צאו מהרכב. צאו מהרכב צ'יק צ'ק. מצוין. מצוין. מה יש לי? ג'יי זהו נעלם? איפה ג'יי? מפה. ג'יי נעלם לגמרי, עכשיו יש לי רק איתי. יש לי איתי ויש לי אותה בחור שצריך לקחת את הנערות ליווי שלו שעובדות בכל מיני צמתים. תראה, תראה, הם מסתובבים בכבישים, נו מה אתה רוצה שאני אעשה? נו מה אתה רוצה שאני אעשה? הם מסתובבים בהם בכביש, באמצע הכביש, הנה תראה, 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 איזה מטומטם. איזה מטומטם. דבר איתי. דבר איתי דון סלוויוני. Don Salvatore. Don Salvatore. I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage. Then get ready for the club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going. הוא חם על החבר'ה אלה שעושים מכבסות, אני לא מבין מה הקטע. הם חייבים לו כסף, צריכים להביא לו כסף, לא יודע מה. פעם שעבר פיצץ להם את ה... פעם שעברה פיססתי להם את כל המסעיות של המכבסות, בקיצור בלאגן רצח. לא יודע, אני לא רוצה להיות קשור לכל הקטלות האלה שלהם. תראה, תראה, הוא קופץ על הכביש. הוא קופץ פשוט על הכביש. הוא פשוט קופץ על הכביש, מה לעשות? אוי אוי. צריך לאסוף איזה לימוזינה עכשיו מהמחסן פה איפשהו. ואז ללכת עם הלימוזין הזאת ולאסוף אותו, והם נוסעים לאנשהו ביחד למסעדה משהו, לאיזושהי מסעדה משהו, אולי הם הולכים לאכול משהו, אולי הם הולכים לעשות איזה משהו אחר. אני אכנה פה, בסדר? אני אכנה ככה פה, נבוא לפה. הנה הלימוזינה, אופלה, איזה אוטו. הוא לא פרק, מי זה בא? זה הוא. מה קורה? עכשיו כל הקטע לא נוח לנסוע עם הלימוזין הזה, זה כמו מסעית. תראה איזה פניות יש לו. חדות. הנה אפשר לחתוך פה מהפארק, למה לעשות כל הסיבוב הנומי? צ'יק צ'ק עכשיו, נו, נו, לימוזינה, לימוזינה מיליון שקל עלה. אוי, באמת, הם לא יודעים לנסוע פה אנשים, אנשים לא יודעים לנסוע, תן לעבור, תן לעבור. רגע, רגע, פה צריך לקחת ימינה. פה צריך שמאלה. וזה אנחנו בבן, אנחנו במסעדה. לאסוף את הבחורות? זה הוא, מישהו אחר. מה קורה, ילד? תראה, הם קופצים לתוך הגלגלים של הרכב, נו. יותר מטומטמים מהם? יותר מטומטמים מהם? לא ראיתי בחיים, באמת. איזה אנשים. למה הם קופצים לתוך הגלגלים של הרכב? זה לא מובן הדבר הזה. אתה צריך להפך, ברגע שאתה רכב אתה צריך לקפוץ לצד ההפוך, או פשוט לא ללכת על הכביש.
זה המצב הכי הגיוני. תראה, תראה. זו זכות קדימה שלי קודם כל, למה אתה נוסע כך? יאללה, רד. אספנו לכל החברים שלו, והנה הוא יורד. הבוס הראשי. ואיתו צריכים נראה לי לנסוע עכשיו לאנשהו. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתם רוצים? איזה מטומטמים, מה קרה? מה קרה? זו, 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 זו. משטרה, משטרה, כן, כן, תנו להם, תנו להם, תנו להם, תנו להם. תנו להם, תנו להם, תנו להם. הם נוסעים אחריי. ממש כאן נוסעים אחריי. איך מפה? דפוק, אופה, לא. חסמו את הכביש. לפה הם לא נכנסים. נכנסים, תראה איזה משוגעים. זהו, נכנסתי, ביי. איזה בס הזה? אשכר בא לתפוס אותי ונכנסתי בתוך לזה, גמר. Come on, let's introduce you to the Don. Hey, Luigi. Oh my god, I've been missing you so long, Salvatore. You Salvatore. You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? It's my boy. Yeah, you got yourself a good woman yet? לא דו מצאת עצמך שום נערה? God bless her soul would be turning over in her grave to see you without a wife. I know, pop, I'm working on it. Tony. Tony, מה קורה, Tony? She's a great woman, you know, strong, Firenze. She's good. Fine. Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you. אני רואה רק דברים טובים. רק אמרו לי דברים טובים עליך. מה עכשיו? אופה, 15,000 אחי. לא, חבל שאני לא מקבל את הנשקים, את התחמושת שלהם או משהו כזה. בוא נלך איתו עוד פעם. בוא נלך איתו עוד פעם, אנחנו מתקדמים דווקא די יפה במשחק. Need to talk business, so you're going to look after my girl for the evening. Hey, Maria. Hey, Maria. Move your butt. תזיזי את התחת שלך. בוא. Does this every time. And here she is. The one and only queen of Sheba. What were you doing up there? מה עשית שם למעלה? Whatever it was, I bet it cost me money. Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you? Get in the car. תנסי לה אותו. Big mouth shut. ותסתים את הפה שלך. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble. Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think. אוי, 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 אוי. צריך לקחת אותה לאיזה מסעדה, היא רוצה ללכת, לא מסעדה, לאיזה... לכל על איזה מסיבה בצ'יינאטאון. בואו נלך. איי, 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 איי. הלימוזין הזאת, מה אפנה? למה צריך לנסוע עם האוטו הזה? למה נותנים לאיזה רכב נורמלי? בואו נעלה למסעיות פשוט משוגעים, ראית מה זה? הם פשוט משוגעים על כל הראש. איפה? ישר, ישר, רגע, רגע, משטר, זה היה, תראה איך הוא פונה, ראית איך הוא פונה מטומטם. הם פשוט לא יודעים לפנות כמו שצריך, פשוט לא יודעים לפנות כמו שצריך, הם לא יודעים לשמוע כמו שצריך, אנשים פה פשוט נוסעים לא ברור איך בכלל. איך קיבלתם אותם על הכבישים, איך עשיתם דבר כזה נוראי? אין צריך לפנות. זה פה. איזה פארק כזה. ו? מי זה? חבר שלך? או מי זה? מירה, התגעגעתי אליך, מה קורה? היי צ'יקו, היי צ'יקו, לא, רק רגיל. היי, אולי אתה צריך לקחת את הפארטי של הפארטי של איסטיין דבלנה קיז. תודה, צ'יקו. צ'יקו, נתראה. תודה, ותודה, זה טוב. נתן לה איזה קצת אלים, קצת דשא, נתן לה קצת דשא בטח לשם. יאללה, בוא נלך לפאב הזה, או לאן שהיא רוצה ללכת. איך לנסוע ככה פה בטיילת? אני לא זוכר אם יש פה סירות, שאתה יכול לנסוע בסירות, ואתה יכול לנסוע במטוס, אני לא בטוח. יש מצב שכן.
יש מצב שכן, לא זכור לי פה באמת, לא זכור לי ש... מה זה מנהר? אז אני זוכר. לא זכור לי שאתה יכול לטוס פה, יש מצב שכן, לא בטוח. גם סירות יש לך פה נראה לי. אפ אפ אפ. לפה צריך להגיע. נו, באמת. הנה הפאב. אופה, יש פה מלא מכוניות כבר. שומרים, עניינים, בלגן. חכה פה. אני תכף יוצאת, אני תכף בא. את הולכת ליהנות, ומה? ומה אני אמור לעשות? את הולכת ליהנות, ומה אני אמור לעשות? בוא נחנה את הרכב אולי. יאללה, צי, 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 צי. עכשיו בטוח תעשה משהו מעפן. לצאת מהרכב? גם אני? מה קרה? סוואט? מה אתה דפוק? וואו, מה קורה? בואי, בואי, אבלה. רגע, חכי. מלא נשקים יש פה, מה את סגירה? מלא נשקים, מלא כסף, תגידי, מה נראה, שמפסס את כל הדברים האלה? וואו. מה אתה יורה עליי? מה אני קשור? מה אני קשור? מה אני קשור? מה אני קשור בכלל? לא הבנתי. נו, באמת. עכשיו חסר לי שהשוטרים יבואו ויתפסו אותי פה. יופי, תתהפך, תתהפך, תתהפך. תתהפך, תתהפך, אחי, תתהפך, תתהפך, תתהפך. צריך לבלבל אותם, אופה. שתיים זה לא כל כך נורא. אוי. מזל שהם כאלה קצת, מזל שהם כאלה מפגרים שמתקעים במשהו. מי זה הדפוק הזה? כן, רק... אופה, תראה, ושהשוטר דורס את כל האנשים האלה זה בסדר. זהו, זהו, הגעתי לבית, זהו, הגעתי לבית, אסור לכם להיכנס לפה. אסור לכם להיכנס לפה. אה, זהו, שוטרים נעלמו. קטלני? בואו, 20 דקות, שתי משימות. ממש, שוטרים שם למטה עם האוטו שלהם מפריעים, אני לא שומע כלום. גם אספתי נשקים. עכשיו יש לי מלא. 44, לא כל כך מלא, אבל בסדר. קדימה, בוא נראה איתו מה עוד. בוא נראה אותו, בוא נראה איתו, בוא נראה איתו עוד מסיבה. תשאירו אותנו לכמה דקות לבד. הקולומביאן קרוטל נמצא בליברטי איפשהו. יש לנו חפרפרים. There's a guy named Curly Bob works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him. אין בעיה. בקיצור, צריך לעקוב אחרי שזה עכברו שיודע בדיוק, שמספר להם את כל הדברים, בדיוק מה הם עושים. צריך לעקוב אחרי הבן אדם הזה, הוא נוסע באיזה מונית. הוא נוסע כל פעם במונית. יורדים. זה ירידה? איך יורדים למטה, תגיד לי?
נו, התחיל גם גשם עכשיו לרדת. זה הירידה. יש פה אוטו. צריך ללכת עכשיו לעקוב אחרי הבחורצ'יק שם. אחרי הבחורצ'יק שהם חושדים בו שהוא אח בראש. תסתכל איפה אתה הולך, תסתכל איפה אתה הולך, מה אתה רוצה ממני, מה אני אשם? מה אני אשם? הנה, אספתי גם נשקים, אספתי גם דברים, זה אחלה דבר. בקיצור, איפה זה נמצא? נמצא פה, אני אחתוך פה דרך הפארק. לא, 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 תתהפך, אל תתהפך, באמא שלך תתהפך, נו, נו, נו. זה מעצבן, אוטו כזה סבבה. תביא את האוטו. מטומטם, איזה מטומטם. חזרתי. חזרתי. הוא חמור, ראית מה זה? הוא נסע בדיוק אפשר אותו ובדיוק האוטו התפוצץ, ידעת שזה יקרה. נראה איפה הדבר הזה עם המונית. זה המונית? צריך לקוב אחרי המונית הזאת או מה? אני חושב שצריך לקחת את המונית הזאת. הנה הוא. מה קרה? לא! איך הוא ראה אותי כל כך? והוא כבר מזהה אותי בשמש, גשם יורד. חזרתי לפה בקיצור. צריך לעמוד פה נראה לי. צריך לעמוד פה ככה בשקט שלא יראה אותי. במקום, מקום כזה ככה. וממש צריך להיות מאחוריו, אחוז שלי רחוק. מה אתה עושה? רציני? הנה הדבר הזה. צריך להיות ממש מאחוריו. מה מישן פייל? מה מישן פייל? אתה רוצה? באמת. הפעם אני עומד פה. הפעם אני עומד ממש רחוק. חכה, חכה. הפעם אני עומד ממש פה רחוק, רצח. זה לא הגיוני שהוא תופס אותי כל שנייה. נו, מה אתה רוצה? מה זה דפוק? אחים מטומטמים על כל הראש. יופי, יש פה משטרה גם. תביא את האוטו. נו, מה הם מטומטמים? זו, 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 זו. בואנה, גונבים לך פה את המכוניות, גונבים לך פה הכל, מה נסגר פה? צריך עכשיו בזהירות ממש, איפה? צריך ממש בזהירות לעקוב אחריו לאט לאט. שהפס הזה לא יעלה, והרי שהפס הזה עולה, גמרנו. ממש רחוק. הוא גם נוסע בקושי. מה אתה רוצה? אני באמצע הנסיעה, אני עוקב אחרי מישהו. מה אתם רוצים? יש כבר פקק בגלל החמור הזה. עונה פה לנמל. לעקוב אחרי האוטו. לאט לאט, לאט לאט, בלי לחץ, בלי לחץ, לאט לאט, לא לעשות פשלה פה. הנה הוא יוצא.
זבל חלשים. Here comes our little friend, Mr. Big Mouth himself. Were you followed? You know what's going on here is our little secret, Amir. No, I wasn't followed. You got my stuff? יש לכם את הדברים שלי? Bank, Squealer. Now talk. Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Ferrellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore has become dangerous and paranoid. He expects everybody and everything. And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about? Ilshin akol. Akol, achi. Akol amar. Akol amar. צריך להרוג עוד עכשיו. צריך להרוג את הזבל הזה. עם שטגן מסתובב, תביא את השטגן, דבר ראשון. דבר ראשון, בלי לדבר, תביא את השטגן. אופה. יש לי עוזי, יש לי זה. צריך להתחפף מפה. מה שם? 29, חצי שעה. בוא נה, חצי שעה כמעט כל המשימות סיימתי. עכשיו בוא נחלטי, נעשה T ונשמע. T לא זוכר מה זה, נראה לי T זה צריך לאסוף את הבחורות. האוטו הזה בול מתאים. נראה לי T זה עם הבר הזה שצריך לאסוף את הבנות. לא יודע, לא בטוח. או שלא. תכף נראה. תכף נראה. מה אתה רוצה? לא, זה מישהו אחר. זוז מפה, זוז מפה, תן להכניס את הרכב. תן להכניס את הרכב. אחר כך אני אקח את הרכב הזה. בוא נדבר איתו. בוא נדבר איתו. We're at war. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment. Take those boys over and whack the Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too. Agra. בקיצור יש לי את השאטגן, קודם כל ניקח את האוזי דבר ראשון. מי יורה? מי יורה? מי יורה? מי אתם יורים? מי אתם יורים? מה אתם יורים? מה אתם משתגעים פה חבר'ה? קדימה, כנסו לרכב. צריך לצ'יינה טאון שמה. יש איזה חנות דגים שפתחו. בואו נפה יורים אחד על השני חופשי. מקום מאוד מסוכן, מקום מאוד מסוכן. מקום פה מאוד מסוכן, אין לי מחליפות פשוט מטורפים, יורים על כולם בלי לחשוב פעמיים. מה הצ'יינאטאון? מה המשטרה? איזה משטרה? מה קרה? הנה, לפה צריך להגיע. לחבר'ה לחסל צריך. יכול להיכנס עם הרכב לבן? בואו נכנס עם האוטו דבר ראשון. סוף הסיפור. תביא את האוזי דבר ראשון, תודה רבה. כנס, כנסו, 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 אני חוסך לכם את כל הבלגן עכשיו. עם האוטו, אם תוכל לעשות את זה עם האוטו, מה אתה רץ? איפה אתה רץ? איפה אתה רץ? יש פה עוד חבר'ה, הם בפנים שם איפשהו. אתה בא עם האוטו. אה, פה אתה לא יכול. פה אתה לא יכול. פה, אם אתה... מי יורה? בוא, בוא, בוא. סיימק איתכם. מי? איפה החיילים שלי? איפה החיילים שלי? סיימק, איפה החיילים שלי? בוא נלך קודם לקשים. זה עם הדריסה, זה צ'יק צ'ק.
מאיפה כולם פתאום באו? כל החיילים האלה, מאיפה פתאום באו כולם? סמק. כולם מתרוצצים פה, מתרוצצים. לא, בעייתי פה. חדלה? מי מוריד לי כוח החיים? מה קורה פה? אבל זה משוגעים. מה קורה פה? מטומטמים אחי, תביא את האוטו. תביא את האוטו כבר, תכנס לאוטו, מטומטם, מטומטם. צריך לעשות את זה זריז. בואי נלך קודם לשם, לאחרון נראה. בואי נראה לי יותר פשוט. ואז נלך לשם, ואז נלך לשם. אני לא מבין מה הקטע שהם יורים כל שנייה. זה חמורים. נו, זה אמור להיפתח פה? מה קורה? צריך את האוטו שלהם כאילו. פה צריך את האוטו שלהם, בסדר. בואו נלך לשם. צריך את הדבר הזה נראה, לא? יכול להיות שממש שלהם שלהם צריך. צריך את האוטו שלהם, משהו עם הדג הזה. טוב. בוא נלך לשם. אחר כך נחזור לפה. צריך למצוא איזה גם מסעית כזאת של הדגים. כל הבתים זה לשם בסמטה. פה החמגים האלה בסמטה, אלה הכי בתים. צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק. יופי, אלה הלכו. עכשיו אלה, לדרוס אותם, ואז צריך להשיג מסעית כזאת של הדגים. כמה הם פה? הנה המסעית של הדגים, מצוין. תביא את השטגנים. תביא, רוץ, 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 רוץ. כנס, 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 כנס. סס, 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 סס. יופי, עכשיו צריך ללכת לשם. וואו, משימה קשה. תן לי רגע, איך נכנסים? הייתי צריך לסע משם, איזה בס. לרדת פה בכביש הזה ואז לחתוך משם. יאללה. וואו, משימה קשה זאת. לא רק קטע שקשה, אתה צריך ללכת לפי
לפי הדברים פה, אתה צריך קודם ללכת לחסל אותם שם בסמטה, אחר כך אתה צריך ללכת לשם לקחת את המסעית. ואז אתה צריך לבוא לב. שאלה כמה יש פה, הרבה, לא הרבה. תביא את האוזי, האוזי שלי מלא. יונס, זהו. קטלני. צריך עכשיו ללכת לבית לעשות סייב וזהו להיום. זהו, אני פה בבית, נעשה פה סייב. זהו, נמשיך בהמשך, נמשיך בהמשך, יש לי את T, איפה אני פה? מפה? יש לי את T לעשות, וזהו, בגדול.